שלום וברכה לכולם. המילה אולי הראשונה, אותה אנחנו מלמדים את הילדים שלנו כשהם ממש קטנים, ואפילו תינוקות, זה לומר תודה. מביאים להם איזה משהו לאכול, הם יושבים על הכיסא, ואז אנחנו אומרים להם, מה אומרים? תודה. וכשהילד עוזר כוח וגבורה, וקם מהמקום בקבלת שבת, בליל שבת בבית הכנסת, והולך אל אותו אחד שמחלק סוכריות, המחלק המפורסם בבית הכנסת, רגע לפני שהוא יוצא מהכיסא, אנחנו אומרים לו, אל תשכח לומר תודה. וכשעזבנו את הבית של סבא וסבתא אחרי שבת מפנקת שהשקיעו וטרחו למעננו והבית נראה מאחור, בלגן אחד גדול ואנחנו יודעים שהם הולכים לטרוח ולהשקיע הרבה זמן בלסדר ולנקות אותו, אנחנו רצים לילדים ואומרים להם, רגע, לכו תגידו תודה. תודה היא כל כך חשובה, ובדרך כלל אנחנו אומרים אותה בגלל הצד השני, בגלל הצד ששומע ומקבל אותה. אנחנו נזכרים בעבודה הקשה, בטרחה שהוא עשה או הולך לעשות למעננו, והמעט שאנחנו יכולים לעשות לעבורו זה לומר לו תודה. אבל בפרשת השבוע שלנו, פרשת וירא, משה רבנו מלמד אותנו גם צד נוסף, אולי את הצד השני של אמירת התודה. לא רק בשביל המקבל, לא רק בשביל זה שעשה והשקיע למעננו, אלא קודם כל לומר תודה בשביל עצמנו. משה רבנו אומר תודה לא פחות ולא יותר מאשר לחול שעזר לו כשהוא היה צעיר, וגם למים ביאור שעזרו לו והצילו אותו מהטביעה כשפרעה גזר לזרוק את הילדים היהודים אל היאור. משה רבנו מלמד אותנו שלומר תודה זה לא רק לאנשים שמבינים עם שכל או עם רגש, אולי אפילו לחיות, אלא אפילו לדברים דוממים כמו חול, כמו מים, שאין להם לא עולם רגשי ולא עולם שכלי, גם להם צריך להכיר טובה, לא להחזיר להם רעה תחת הטובה שהם עשו לנו, גם להם צריך לומר תודה. אבל למה לומר תודה לדברים שאין להם רגש ולא שכל? למה לומר תודה לדברים שבכלל לא מבינים ולא קולטים אותנו? כי בראש ובראשונה תודה זה בשביל עצמנו, בשביל מי שאומר את התודה. כשאנחנו אומרים תודה, אנחנו מכירים בטוב שיש תחת ידינו, אנחנו מבינים כמה זכינו, כמה אשרנו על מה שיש לנו מתחת ליד, על מה שזיכו אותנו ונתנו לנו, ולכן הם גם בכלל לא שומעים את התודה שלנו. גם אם הצד השני בכלל לא יכול לקבל כמו אותו חול, כמו אותו יאור, עדיין צריך להכיר טובה ולומר תודה. שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.